הרגע סיימתם שיחה עם מומחי הסקי שלנו. אני רוצה לספר לכם שהוא היה בעצמו בכל אתרי הסקי ובדק אותם. ועכשיו, כמה דברים חשובים. המלווים של סקידיל הם חבר'ה ישראלים מלח הארץ, והם ילוו אתכם בחופשה וידאגו לכל הצרכים שלכם. הם נמצאים באתרים כל העונה כדי לדאוג לכם לעזור ולפנק אתכם כמה שיותר. בקיצור, כל שאלה שעולה לכם לראש, תשאלו אותה. מישהו יודע איפה עוד המעברות שלי? תודה. בחופשת סקי צריך לסחוב הרבה ציוד. לכן אצלנו בסקידיל אנחנו מטיסים עבורכם את כל הציוד מארץ בחינם. מתי לאחרונה טסתם במטוס פרטי? סקידיל מוציאה מטוס פרטי למרבית היעדים, כזה שכל מי שנמצא בו הוא לקוח של סקידיל. כולם, בדיוק כמוכם, נוסעים לחופשת סקי מפנקת. איזה כיף! סקידיל חשבו עליכם גם בעניין הציוד, ודרכנו ניתן לזכור ציוד סקי וסנובורד במחיר מסובסד. לא, זה לא להאמין כמה שאנחנו מפנקים. סקידיל הנפיקה עבורכם כרטיס חבר שמקנה לכם מגוון הנחות באתר, בפאב, בספא. אוי, תמשיכו, תמשיכו עם ההטבות. סקידיל הוקמה על ידי מכורים לשלג. מאז ועד היום האהבה לספורט המטריף הזה היא מה שמניע אותנו. זה הדבר היחיד שאנחנו עושים, ואנחנו עושים אותו הכי טוב שאפשר.